אנחנו שמחים להיות כאן סוף סוף בכיכר רבין, שהיא כיכר אחרת לגמרי. ניסינו לחשוב איך אנחנו מביאים את הרעיון הזה למרכז תל אביב, לקהל הרחב, איך אנחנו מביאים בכלל בשורה של שנת שמיטה למאה ה-21. בעצם זו הזדמנות לתת לכל עם ישראל לפגוש אותנו ולראות את הדברים היפים שאנחנו עושים בשנת השבע. אני מאוד שמח לראות את זה, איך זה יצא יפה, שאנשים מתחברים לעניין של השמיטה בצורה הנכונה. אני חושב שהאירוע הזה מייחד את כולם, את כל המגוונים של העם היהודי, החרדים, דתיים, חילונים, כולם ביחד. ואני חושב שהחוויה של השמיטה והמסר של השמיטה הוא מסר חשוב מאוד. עד מה ארץ ישראל שייכת לעם היהודי כולו בצורה שווה, ושכולם יש להם חלק. מרכז תל אביב, כיכר רבין. יש לך כפר עם מרגוע, עם כל הערכים של השמיטה, ושאנשים מתחברים ושכולם שמחים וכולם ביחד נהנים. מגבירים את המודעות על השמיטה לכל הקהל הרחב שבא פה. זו שנה שכל מי שעובד באדמה שובת. לראות את הכיכר הזאת עם דשא, עם חציר וטרקטורים וכל הירקות שנמצאים כאן, זה ממש נוגע ללב. לוקחים את הערכים החברתיים של שנת שמיטה ופורטים אותם לתחנות, אם זה מנוחה או קיימות, צדק חברתי בדוכני פירות וירקות שאנחנו מחלקים במחירי עלות. להגיע לפה לראות את כל הטבע והארץ ישראל, מגיע למקום כזה, למרכז תל אביב. זה להיות באמצע העיר, במרכז אורבני, ולטפס על טרקטור. לגרום לזה להיות חווייתי ורלוונטי לחיים שלנו. שזה קצת לקרב את אנשי העיר לאדמה. זה דווקא אחלה.